תודה שהצטרפתם לעוד סרטון שלי. היום אני עושה תחרות של צומצומים. המתחרים הם אלה: פלפילוני, זה מאלזה ואנה, והמפלצת במפלצות של בית ספר, וסבא משלגיה, הגמל, וצעצוע של סיפור, וזה הסרט ששכחתי איך קוראים לו, אבל אני עדיין מכירה. וחזרזר מסרט פועדו, וגם ממיקי מאוס. התכוונתי הפרווז ממיקי מאוס ואותו סרט שלו. אוקיי, עכשיו נציג את הבנות המשתתפות. שלגיה מסרט שלגיה, ואלזה מסרט אלזה ואנה, והחתולה מהסיפור, לא זוכרת, וגם מאותו סיפור שלו. היא הילדה הזאתי שהציגה על המפלצת הזאתי. אוקיי, אז בואו נתחיל. שכחתי להראות לכם. אם זה תחרות, אז הנה פה בנות, נכתוב או 1 או 10, אם הן מפסידות 0, ופה בנים, ופה יש לי שלוח ופה מחק. אין לי בדיוק מחק, אבל יש לי פה מגבון, ופה נייר כדי לנגב את הלוח, כדי שאחרי זה אני אוכל. כפיר. יש לי פה חתולה גם דרך אגב. אוקיי, אז בואו נתחיל. היום התחרות שלנו זה, את צריכה להרים אותו מרוב שהוא כבד. אם את מפילה אותו באמצע המסלול, את נפסלת. ואם את מצליחה להחזיק אותו על הגב עד הסוף, את מנצחת. ואז נעשה 1 לבנות. אוקיי? יאללה, בואו נתחיל. איזה באסה, הפלת אותו, אז הבא. אוקיי, הפעם את צריכה להרים אותו. אוקיי? רגע, אני בכוונה לקחתי אבנים, כדי שהמסלול זה נייר. רגע, אני אקח אבנים גדולים עדיף. סליחה. הנה. אל תלכו, לא התכוונתי שתלכו. הנה, סידרתי. ולהגיד לכם למה גם פה אבנים, כי כל פעם העט מתגלגל. אוקיי? אם תעקפו את העט, אז תנצחו. גם פה באמצע. הנה, בואו נתחיל. אוקיי, אז היא המנצחת הגדולה שלנו. אוקיי, אז מה שנעשה עכשיו זה 1 לבנות. ביי, תודה שהצטרפתם לעוד סרטון שלי. אז אל תשכחו לעשות לייק ולהשאיר תגובה למטה. ביי.